היי לכולם וברוכים הבאים לבלוג החדש של משפחת יודי. אז באמת שהרבה זמן לא עשינו ולוג לעמוד שלי, במיוחד כי אתמול פתחנו ערוץ ליד אלוש, ומי שעוד לא עקב אחריה, זה הזמן להירשם לערוץ שלה וללחוץ על כפתור הפעמון. היום עדיין אנחנו בחופשת חנוכה, אז אנחנו יוצאות קצת לעשות כיף ולטייל וארוחת בוקר. אתם רוצים לראות במי אנחנו הולכים עם אתי וסבתא סילביה. נכון, אז עכשיו אנחנו נלך לאסוף את אתי ואת סבתא סילביה. לא נורא. נלך לאסוף את אתי ואת סבתא סילביה ונתחיל את היום כיף שלנו? כן! לטס גו! אז הגענו עכשיו לגרנד קניון בחיפה. הנה אתי, אתי תעשי שלום! אמא שלי פה מאחורה, והנה הילדות, ואנחנו הולכים לטייל ולחפש מה לאכול. טוב, אדל באה היום עם נעלי בובה והן לא היו נוחות לה, אז נכנסנו עכשיו לחנות. והיא בחרה את אלה, אז אנחנו נשלם עכשיו והיא תחליף נעליים. לנו את הנעליים החדשות שלך, תעשי סיבוב! איזה מהממת, עכשיו גם אלמה, טוב, נחפש לך, טוב. אלמה לא ויתרה לנו והיא רצתה גם נעליים, אלמה תעשי סיבוב! אופה, איזה נעליים חדשות יש לכם! אלמה, תראי לנו מה עשית! וואו, איזה אלופת, אבל עכשיו את יכולה גם לצייר פה בצבעים. תעשי ציור ובמדבקות. תעשי איפה יש כאן תפוז. איפה התפוז? רגע. וואו, תפוז. אדושה, מה את עושה? איזה יופי, אדל. כל הכבוד. אוי חברים, איזה יום ארוך היה לנו היום. אחרי שחזרנו מהקניון, אדל הזמינה 3 חברות. לא 1, לא 2, 3. 3 חברות היו פה, והזמנו פיצות, והם שיחקו והשתוללו. מה אני אגיד להם? ועכשיו אני טייפתי. מה אני אגיד להם? הזמנו את אללי ואת אילי ואת... מיה. ואת מיה? ועכשיו אנחנו פה... ואני עשיתי ללק. עשית לק? ועכשיו אנחנו פה עייפות. והם התקלחו, ואני עוד לא התקלחתי ואני עייפה. ומחר זה היום חופש האחרון של חנוכה. אז מחר לדעתי אנחנו לא נצא מהבית, אנחנו נשאר בבית, כי גם יש לנו סטודיו מחר. אז אנחנו נשאר בבית כדי לנוח, כי ביום שלישי, סוף סוף, יש גן. התעייפתי מהחופש, באמת עשיתי פה קייטנה. אז אנחנו נמשיך את הסרטון הזה למחר, תכף נעשה כזה וישט, ונעבור למחר, ונצלם גם קצת ממחר בבוקר, ונסיים את הוולוג, ושיהיה לכולנו לילה טוב. הולכת לשן. על מה? בוקר טוב. בוקר טוב. מה יש בחוץ? גשם. מלא גשם, נכון? מלא גשם. מזל שיש היום חופש ואין גן, נכון? אין גן. אין גן, יש גשם. נכון, אין גן, יש גשם. אז מה נעשה בבית? אני אגיד, אולי אני אביא פטריה, ואני אעשה קרה, ו... אבא אמר שנכין עוגיות. את רוצה להכין עוגיות? כן. כן? כן. טוב. טוב חברים, תקשיבו עכשיו מה אנחנו הולכים לעשות. אנחנו הולכים לארגן את כל הבית, למה אתמול חברות של אדל היו פה ועדיין נשאר קצת בלגן. ואז אנחנו נעשה סרטון חדש להורות של אדל שאנחנו מכינות בו עוגיות. אז אתם מוכנות לארגן את הבית? כן! יאללה! מי בא להרים פה את כל הבובות חזרה לחדר שלכם? יופי, אלמה. אדל, אתם יודעים מה? לעזור לאלמה. מה, תכניסי את כל הנעליים שלכם למגירות. תראי לנו איך את מסדרת. מה את עושה? כל הנעליים, להחזיר לתוך המגירות. איי, המיקרופון בחזרה למקום. יופי. כן, יש לך שם מלא נעליים שלא צריכות להיות בחוץ, הן צריכות להיות בפנים. בוא נראה את אלמוש מה היא עושה פה. וואו, וואו, איזה בלגן עשיתם בארון. מה זה, איפה שמת אותם? למטה? לא שמים למטה, אלמה, מה את מחביאה אותם? צריך לשים אותם במדפים. נו באמת. נכון, בוא נשים אותו עכשיו בארון. עכשיו את כל הנעליים, איזה מגירת בלגן. וואו, וואו, כמעט שברת את המגירה. כל הכבוד, מה זה, את עם גרב אחת מצחיקו לה? את רוצה לעשות עם השואב אבק? כן. יאללה, בואי. לא, אני. רגע, אדל תתחיל ותעביר לך.
גרב אחת. כל הכבוד, נקות לכלוכים. בטח, היא תיתן לך גם. יפה, אז תרים את הלכלוך הזה שם. רואה שם הלכלוך לבן? כל הכבוד. אלמה מחכה בתור. העברת משמרת. כל הכבוד, אלמה. שוקל יותר ממך. מצוינת את, מצוינת. אז תודה חברים שצפיתם בסרטון שלנו, גם אם הוא היה קצרצר. אנחנו עוברות עכשיו לערוץ של הדלוש להכין סרטון של מכינות עוגיות, ואם נספיק נעלה אותו עוד היום. אז אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן להירשם וללחוץ על כפתור הפעמון. אנחנו אוהבות אתכם מלא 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 מלא, משפחת טורג'י.